בקצה צפון אמריקה, על האי שנקרא ניופנדלנד, יש שדה תעופה. פעם זה היה אחד משדות התעופה הגדולים בעולם, ולידו עיר בשם גנדר. ברוך הבא לסלע אם אתה בא מרחוק, מקווה שתבינו שדבריי הם לא רצחוק. הם אומרים שאף אחד לא יהיה הכי בתוך אדם, במיוחד שמגיעים מאי כמו ניופנדלנד. ברוך הבא לאי. אותו בוקר, אני בכיתה, ואני ממלאת מקום של המורה הנט שמאחרת. סליחה ביואה, מה שלומם של הילדים? לא בדיוק שמחים להיות בפנים ביום כזה. אז אמרתי להם שנלך ללמוד חצי יום הבוקר, והם היו שמחים. עד שאמרתי להם שיהיה להם את החצי השני אחר הצהריים. ברוך הבא למזג האוויר כהי קשה, שכל אחד מאוד נחמד אך למזג אוויר. פה מקום הכי רחוק מכאן לדיסנילנד, פיש אנד צ'יפס אוכלים כולם. זוהי ניופנדלנד. אני תושב האי, תושב האי, כן כן תושב האי. אני גר לי, כן אני גר לי, אני תושב האי, כן כן תושב האי. באותו בוקר, אני במכונית שלי. הילדים חוצים את הרחוב שליד שדה התעופה להגיע לבית הספר. ואותו זמן ביום, אנשים ממהרים להגיע לעבודה. אז בדרך כלל, אני יושב שם ומוביל את הרדע שלי. ואם הם נוהגים במהירות, אז אעצור אותם ואכתוב כרטיס אזהרה. אכתוב, סע לאט! ברוך הבא לחורף שרוצה להרוג אותנו ואומרים, אולו נהרג. ברוך הבא לארץ שהמים עמוקים ואומרים, אולו נטבע. ברוך הבא לארץ ואיבדו יקירנו ואומרים, אנו עוד נמשיך. ברוך הבא לארץ ורוחות לסערות, אמרנו לא. באותו בוקר אני מורידה את ילדיי בבית הספר והולכת אל המקלט לבעלי חיים. שם הכלבים והחתולים רוצים ארוחת בוקר. לא שאני מתלוננת, אני אוהבת אותם, אבל כשאני גומרת להכיל אותם, עליי לאסוף את ילדיי, אז אני יושבת במכונית שלי. אני בצפרייה. אני בחדר הצוות. ואני מדיחה את הרדיו. אתה כאן, כחלה של הרגע, מזה העולם, שנהר פוגש היה. שם לב למחה שלי, צפני ורד. היא מקרבת אליי, מנפפת בידיה. אז פתחתי את חלוני, והיא אומרת, אז תדליק את הרדיו. תרגיל. באמת אז, תדליק את הרדיו שלך. איפה מתחילים? זה יומי הראשון בתחנה. איפה נסיים? אני מקבל קפה לחבריי. אני והיודעים. 5 דקות לעבודה. כל סחר. אני יוצא לשדה התעופה. כאן יש ערפל ויש הרבה עצים, אוקיינוס ושמיים והכל של בפנים. לאלה שעזרו אף פעם לא עזרו, הנרות שבחלון הם הנרות תמיד לוקים. כשהשמש מגיעה בעולם ולרחוב, מחפש את הנמה ומחפש גם את הנוף, גם החורף גם הקיץ ונוחות ושעבר, וכולם שבאו